ברוכים הבאים לפודקאסט גיל הכסף, משקיעים במשפחה ומרוויחים יותר מהפרישה. שמי נועה כהן, אני מתכננת פיננסית מוסמכת CFP, והפודקאסט הזה נולד ומוגש בפניכם מתוך אמונה שהכסף שלנו אמור לשרת את מה שחשוב לנו בחיים. אם מה שבאמת מעניין אתכם זה החיוך של הנכדים והאושר מהחופשה המשפחתית שאתם כל כך אוהבים לעשות, אתם במקום הנכון. אם אתם לקראת פרישה לפנסיה, מתכננים אותה, או אם אתם עמוק בתוכה, הפודקאסט הזה בשבילכם. כי במיוחד עכשיו, אתם הכי חשובים. אתם המנהיגים של המשפחה שלכם שמקבלת מכם השראה. כי כשמשקיעים במשפחה, מרוויחים הרבה יותר. יאללה, יש לנו הרבה על מה לדבר. בואו נתחיל. שלום וברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט. היום אנחנו בפרק מספר 18. היום אני מארחת את דפנה אייזקס. דפנה היא לקוחה מקסימה שאני מלווה כבר תקופה ארוכה. ובאחת השיחות שלנו עלה הנושא של כל מה שקשור להפעיל את הנכדים בקיץ, לעשות להם קייטנה, פעילויות, כל מיני דברים כאלה. ואני רוצה להקליט עם דפנה את הפרק הזה, כדי לתת לכם רעיונות לפעילויות ולכיף עם הנכדים בחופש הגדול. שלום דפנה. שלום וברכה. אז אני רוצה ככה בפתח הדברים, לשמוע ממך קודם כל, למה בעינייך זה חשוב? להתעסק בזה, לעשות קייטנה לנכדים לקיץ, להיות בכזאת אינטראקציה, לפעמים זה יכול להיות אפילו כזה אולי מעמיס, אולי יש כאלה שזה מלחיץ אותם, אולי יש כאלה שחושבות שהן לא מספיק מתאימות לזה. למה זה חשוב בעינייך? טוב, זו שאלה מצוינת שאני חושבת שכל הסבתות עסוקות בה לקראת הקיץ או במשך כל השנה. אז א', אני אומר, יש לי שריטה, ברור, אני יכולה על הנכדים שלי, ואני מוכנה להשקיע בהם הרבה. וכל מה שבימי שחרותי לא הספקתי לגדל את הילדים כי הייתי עסוקה בקריירה שלי, אז היום יש לי יותר זמן וזה באמת מאפשר לי. אבל האמת, זה מה שמסתתר מאחורה. אני חושבת שזה כל כך חשוב להפגיש את הנכדים, שיפגשו, שיכירו, שיהנו אחד עם השני. מה יש לנו יותר ממשפחה? בסוף משפחה זה העוגן הקבוע שלנו, זה העוגן הבטוח שלנו. וככל שאתה משקיע בקשרים הבין משפחתיים, הם יישארו עד זקנה ושיבה. וככל שתמעיט לעשות קשרים משפחתיים, יכול להיות שגם כשתזדקק זה לא יבוא. אני מאוד מאמינה בקשרים משפחתיים. זה קשה, זה מעייף. לעתים היו שנים שהשקעתי בזה המון מאמצים, אבל תראו, אם משקיעים, אז בסוף הילדים לומדים ואפשר להפיל עליהם את רוב המאמצים. לא כל השנים, בשנים האלה אני כבר לא משקיעה כמו שהשקעתי כשהייתי יותר צעירה. הילדים כבר יודעים שהגיע הזמן שהם ייקחו את המושכות, והרבה מאוד מהדברים אני אומרת, תקשיבו, אני מוכנה לעזור, תגידו לי במה, אבל אני לא לוקחת אחריות. וברוך השם זה מוכיח את עצמו, והילדים עוזרים, וזה עובד. ואז איזה חלוקה כזאת, היום כשאת כבר בפנסיה, אז איזה חלוקה את עושה בין האחריות שלך לאחריות של הילדים? כמו שאני אומרת, אני שם, אני מוכנה לעזור במימון אם יש, זה לא צריך לעלות הרבה כסף, עוד מעט אני אתן דוגמאות לאיך זה לא עולה הרבה כסף. כשאת עושה את זה בבית? שלך? הנה, אז בשביל שלא יעלה הרבה כסף, מכיוון שרוב ילדינו גרים בסביבה, אז אנחנו כבר עושים את החופשה המשפחתית, הקייטנת בית מה שנקרא, אנחנו עושים בבית, ותראו זה לא פשוט, לצד השני של הילדים שלי, זאת אומרת לבעלים ולנשים, יש צד שני שלוקח לפעמים לבית מלון, שלוקח לפעמים לצימר וכן הלאה, ואנחנו לא, כי אנחנו בלי עין הרע המון אנשים, וזו הוצאה לא נורמלית, זה פשוט בלתי סביר, אנחנו לא משקיעים בזה. אבל מה שאנחנו כן עושים, אנחנו נפגשים ולעיתים בלילה כל הילדים הקרובים נוסעים לבתים שלהם וחוזרים בבוקר למחרת, אנחנו קובעים, הדבר הכי קשה לקבוע, תקבעו שנה מראש, זה את התאריכים. קודם כל למצוא תאריכים לפני שיתפסו לכם כל הקייטנות והסמינריונים והצד השני קבענו 3 ימים, עכשיו אנחנו מתחילים לחשוב. אז באמת בשנים האחרונות הילדים ישנים בבית שלהם, או שאנחנו מוצאים אוהלים, במרפסת, או מוצאים פתרונות שלא עולים כסף. חד משמעי, קייטנת בית לא עולה כסף רב. עולה, כל דבר עולה כסף, אבל לא רב. ומה שאנחנו עושים זה אנחנו שוכרים פה את המועדון. נכון, זה עולה כסף, אבל זה נותן מרחב. לא לכל אחד יש בית, וגם לנו, הבית הגדול שלנו, בלי עין הרע, כל נכדינו כבר אי אפשר. אז אנחנו שוכרים את המועדון, אפשר לבקש גן ילדים, או לבקש איזשהו מבנה פנוי, ובמבנה הזה
אנחנו עובדים בדברים שהם כוחות מקומיים שלנו, וזה כבר כמה שנים וזה מוכיח את עצמו כל פעם מחדש. פותחים שולחנות, מבקשים מראש מהילדים והנכדים, ילדים ונכדים, גם צעירים, גם יותר גדולים, לקחת חוזקה שלהם ולהעביר אותה לאחרים. למשל, יש נכדה שלמדה עיצוב פירות, מגשי פירות. נהדר, אז היא כתבה לי איזה פירות צריכים להיות, אבטיח אחד, מלון אחד וכן הלאה, כלים חד פעמיים, והיא, מי שרצה, הצטרף אליה לשולחן, גדולים כקטנים, עיצבו פירות. בת אחרת היא אחות, והיא אמרה יופי, אני אלמד את הילדים איך מודדים לחץ דם, איך מודדים סוכר, איך מודדים גובה ומשקל, והיה שם שיח סביב בריאות, וכן הלאה וכן הלאה. כל אחד, יש ילד שהוא אלוף בלצייר, אז קנינו לו עפרונות, והוא לימד לצייר כל מיני דברים שהוא יודע, וכן הלאה. דברים שלא עולים כסף. לסוף היום הזה הארוך והעמוס, ואפשר היה לעבור בין התחנות, ובאמת היה נפלא. בסוף לקחנו משחקים שיש בכל בית, קפלות, לכולם יש, מגנטים יש לכולם, כוסות חד פעמים, וכולם ישבו מסביב, התחלקו ל4 קבוצות, ועשינו תחרות של כל מיני הפעלות שלא עולות כסף. מי בונה מגדל הכי גבוה מקפלות? הקבוצה קמה, הסתכלנו על סטופר, בנו מגדל הכי גבוה שהם יכולים, הסבא החמוד ניגש, בדק עם המטר שלו מה גובה המגדל, מחיאות כפיים, פירקנו, כתבנו, הקבוצה השנייה קמה. זה לא עולה כסף, וזה היה נפלא, והיה מצב רוח טוב, וזה היה שלנו, וכן הלאה וכן הלאה, דברים שהם שלנו ושהם בכל בית נמצאים. אם ניקח את הדוגמה הזאת, אז איזה גילאים הנכדים שהשתתפו והיו פעילים ונהנו מזה? משנה, שנה וחצי, כי הם נתנו להם להחזיר את הקפלות לתוך הקופסה או את המגנטים, עד המבוגרים שהיה להם חלק יותר מוטיבציוני, נו בואו נצליח ובואו נעשה, וחלק שהרגיעו יותר, בהחלט כבר כל אחד עם הטיפוס שלו נתן את עצמו באופי המתאים לו, וזה היה נפלא. מקסים. אז בואי נשמע, איזה עוד, אני אשמח לשמוע ממך גם על רעיונות שאפשר לעשות בבית, עם הילדים, עם הנכדים, וגם על דברים שאפשר לעשות בנסיעות, כי לפעמים כשנוסעים אז הנכדים משתעממים, מציקים, מעצבנים, אז מה אפשר לעשות גם בזה וגם בזה? יופי, אז זה באמת רוב הקיץ שלנו. רוב הקיץ שלנו זה גם אם נצא לאיזה אטרקציה, יום פה, אפילו איזה צימר, 3 ימים, נשארו לנו עדיין 57 ימים. אז באמת מה שחשוב לעשות לכל הגילאים, דרך אגב, זה לא רק לקטנים, זה ממש משנה וחצי, שנתיים, ועד נכדים בני 18-19, לגמרי תופס אותם. מה שאני עושה זה אני מבקשת גם מהילדים, אני כותבת רשימת דברים שכדאי להתחיל לצבור. גם היום אם עוד לא התחלתם, תוך יומיים אתם מסודרים. למשל אחד הדברים המאוד יפים שאפשר לצבור, זה את כל הבלגן שנשאר בבית. מצאתם חלקי פאזל שכבר לא משתמשים בהם כי הם כבר איבדו את עצמם, והפאזל הלך לאיבוד. מפתחות ישנים, שרשרת שנקראה, גלילי נייר טואלט, כל מיני שמטס שאתם מוצאים בבית, חלק לגו שאין לו משחק, חלקי פלסטיק של משהו שאתם כבר לא זוכרים למה הם שייכים, וללכת לאומן שעושה יצירות מחפצים, ציורים מחפצים. אפשר לכתוב ציורים מחפצים באינטרנט ולראות השראה מדהימה. ולתת לילדים לצייר ציורים מחפצים. באמת יש בלי סוף חפצים, מגרעיני תלת ועלים וכל מה שאתם מוצאים. אין סוף לחפצי שימוש שאנחנו כבר לא משתמשים בהם. ולייצר ציורים מחפצים. סטיבן, יש ממש אומן שזה מה שהוא עושה, יש לו ספרים על העניין, ומאוד יפה אחר כך לתת לילדים להדביק את מה שהם עשו. אם יצא להם יצירה יפה, אחרי שהם תכננו ופרקו ותכננו ופרקו, אפשר דבק, להדביק את התמונה, וזה תמונות שיכולות לפאר את הבית. מה שטוב בדבר הזה, זה שאפשר לעשות יצירות כאלה גם על הרצפה, לצייר ציור גדול על הרצפה כולם ביחד, לצייר מנדלות מחפצים, וכן הלאה. ואם מישהו ממש נקשר לעבודה שלו, קודם כל אפשר לצלם בימינו, מצלמים, מפרקים, מצלמים, מפרקים, מצלמים, מפרקים. אבל אם מישהו נקשר מאוד לעבודה שלו, קדימה, בואו ניתן לו דבק ושידביק.
ונעשה מזה תמונה, וזה מצוין. אז התחלנו לדבר על לאגור דברים. רגע, איך קוראים לאומן הזה? אם מישהו רוצה לחפש בגוגל את ה... לא עולה לי אז כרגע, אחרי זה, אני אם אזכר עוד נזכר מעט, אחרי זה. כן. אוקיי. עכשיו, מה שכדאי לעשות, אני משאירה את השולחן האוכל, שהוא השולחן המרכזי בבית, עם איזשהו נייר או מפה פלסטיק או משהו כזה כדי לא לפגוע בו, משאירה אותו כל השבוע ערוך, מאוד מסודר, לא מבולגן, בסוף כל יום או באמצע כל יום או 3 פעמים ביום, מישהו דואג לסדר את השולחן הזה. אבל על השולחן הזה יש מספריים וסוגים שונים של דבקים, דבק נייר, דבק פלסטיק, דבקים צבעוניים, כל מיני מהדקים, מחוררים, שרוכים או חוטים, כל מיני קצרים וארוכים וכן הלאה, שאריות בדים אם יש לכם, בעיקר ניירות צבעוניים, תתחילו לשמור מהשוקולד, מהסוכר וניל, מהסוכר הגדול, ניירות כסף, עטיפות של מתנות, ולא דפים ענקיים, אמרנו שצריך להיות מסודר על השולחן, תחתכו אותם לריבועים קטנים, שימו באיזה קופסת פלסטיק, וכשיש לנו שורה של קופסאות פלסטיק, יכול להיות שם פלסטלינה, יכול להיות שם מה שאתם רוצים, הכל. ודרך אגב, אם אתם קונים, לכו לסטוק, ואל תקנו דברים מוכנים. יש לי נכד מתוק, שיום אחד ראה, כן, גם אני לפעמים קונה דברים מוכנים, והוא פתח את הערכה שהייתי כל כך גאה שסוף סוף השקעתי בה כסף, 3.10, ושאלתי, ואמרתי, הנחתי להם דברים מוכנים, והוא אמר לי, סבתא, חייבים לעשות מה שבהוראות, או שמותר לעשות מה שרוצים? ואני קברתי את עצמי, ואמרתי לו, חמוד, סליחה, התבלבלתי, תעשה מה שאתה רוצה, אני מפרידה את הערכה. אל תקנו ערכות מוכנות, תקנו גפרורים צבעוניים, תקנו מקלות רופא, תקנו דברים, כן, תקנו, זה יפה, זה משדרג את הקיץ, אבל דברים כאלה שעולים מעט ושווים המון. למה הם שווים המון? כי הם פתוחים לכל רעיון של ילד. לא סוגרים אותם, זה כמו לקנות קפלות בצבע אחיד, או לגו בלי תוכנית, והילדים פתאום ממריאים עם הרעיונות שלהם. אם אנחנו נותנים ערכה מוכנה, עושים מה שכתוב, ומה יצא לדמיון שלנו? שום דבר. ואם אני לא אוהב בדיוק את מה שהם רצו, לא שווה. מדבקות, קניתי עכשיו המון מדבקות בתמו באינטרנט, בגרוש וחצי, עושר של מדבקות, כי אמרנו ילדים קטנים מאוד, מאוד אוהבים מדבקות גדולות, ואתה יכול להסיק אותם עם זה הרבה מאוד זמן. אז התחלנו עם הקטנים של מדבקות, של סתם קשקוש, שיש שם צבעים ולודים וגירים וכן הלאה, והמשכנו עם הגדולים, שאני מציעה, וזה דבר שאני מאוד אוהבת, לתת להם השראה. מה זה השראה? השראה זה או ספרים, או כן אינטרנט למי שיש אפשרות ומוכן ורוצה, כן לפתוח אינטרנט, אפשר לפתוח בפינטרס, למשל אם אתה כותב פינטרס, זה אתר, ואתה כותב יש לי רעיונות ליצירה עם גלילי נייר טואלט, וואו, עשרות אם לא מאות רעיונות, ממשחקים ועד יצירה ועד בניית כל מיני רעיונות, אז יש שם רעיונות לכל מה שאתם רוצים, ומה שזה עושה לילדים, זה לא כמו לקנות משהו מובנה, אלא לתת להם באמת השראה, רעיונות, וואו, אפשר לעשות מזה למשל, הנה רעיון שעלה לנו, בהשראת הפינטרסט, לעשות מסלול מבוך מגלילי נייר טואלט. הילדים לקחו איזה קרטון מהצרכנייה, גזרו רק את הגב שלו, והתחילו לייצר מסלול שהכדור יכול לעבור מהגליל הראשון עד הגליל האחרון דרך מסלול כמו מגלשה ארוכה. והשתכללו עם זה והוסיפו לזה עוד קרטון ועוד קרטון כדי שזה יהיה יותר ארוך ויותר ארוך. זה רעיון שעלה, או למשל עוד רעיון שעלה, הנושא של מבוכים. הסתבר שאפשר מפלסטלינה לייצר נחש ארוך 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 ארוך, או הרבה נחשים קצרים, ולייצר מסלול של מבוך לנשיפה עם קש וצמר גפן. הילד נושף עם הקש על צמר גפן עד שהוא עובר במבוך, ומה זה לקח להם אולי 3 שעות, גם לייצר את הנחשים הארוכים של הפלסטלינה, גם לעצב את המבוך, גם להכין את וכן הלאה וכן הלאה, והם שיחקו עם זה, היה מדהים. וכל זה ממה? מדברים שלא עלו לנו הרבה כסף.
פלסטלינה פשוטה, קשיות רגילות, קשיות, הילדים מאוד אוהבים לייצר עם קשיות המון דברים. אז חזרנו לשולחן. אז על זה השולחן ממש יש ככה הרעיונות של ילדות של פעם, דברים פשוטים שהם ממש ממש ממש, מפעילים את הדמיון ואת היצירתיות, וממש כיף. כן, ואם את שמה על השולחן כל מיני, למשל את שמה קשיות, לא אמרת מה לעשות עם זה, אבל תראי שפתאום, וואו, אולי נעשה ככה, אולי נעשה ככה, להשאיר ולתת. עכשיו, למה אני אומרת להשאיר את זה כל השבוע על השולחן? כי רעיונות גם מתפתחים ומתבשלים. יכול להיות שיהיה ילד שיעבור ליד השולחן הזה ביום יומיים הראשונים ולא ייגש, אנחנו לא יודעים למה, או כי הוא חסר ביטחון, או כי הוא מפחד שיבקרו אותו ויגידו אתה לא עושה יפה, או כי הוא רואה שאחרים עושים דברים מדהימים, אז הוא לא ייגש וזה בסדר, זה לגיטימי. אבל לאט לאט, אם זה עומד שם קבוע, מתבשלים לו הרעיונות במוח, הוא אומר לעצמו, אולי אני אנסה, אולי, וכן הלאה, ובעזרת השם יגיע גם בסוף לזה. זה הנושא של השאריות ושל הדברים. אמרנו השראה. אז השראה, אם אמרנו פלסטלינה, הייתי מביאה או מהאינטרנט או ספר של חיות מפלסטלינה, ופה אני עוברת לרעיון של לייצר, מהשולחן הזה, לייצר פרויקטים גדולים, פרויקטים שלוקחים הרבה זמן, פרויקטים משותפים, דווקא בשביל חסרי הביטחון, או הילדים הקטנים והפער בין הילדים הקטנים לגדולים. נגיד שאנחנו מחליטים לייצר, חושבים ביחד עם הילדים, זה לא אימא, זה מישהו מהילדים, אפשר להגיד לו, בוא תחשוב עם הילדים, עם החברים, עם הבני דודים, על רעיון שתעשו כולכם ביחד. ואחד הרעיונות שעלו זה לעשות גן חיות. גן חיות, כולם יכולים להיות שותפים, גן חיות מפלסטלינה, כי הקטנים יעשו פרחים, או יברחו מים בשביל הבריכה של הברווזים. אז תן להם קרטון, הם ימרחו מים, ויש לנו שלולית, ועליה יגיעו אחר כך הברווזים, שהגדולים יותר ייצרו, והגדולים מאוד יותר ייצרו שם סוס ים, לא יודעת מה, אבל הנה פרויקט שיכול לקחת ביחד, להוות פרויקט משותף, לקחת יותר זמן, ולהתמשך לאורך זמן, לא צריך לגמור אותו היום, ואנחנו שומרים, ומחר ממשיכים, וזה וואו, וואו, גן חיות מפלסטלינה, ויש השראה בספרים, ויש גם חיות, תמיד להשאיר מקום לדמיון. יש חיות דמיוניות. בגן החיות שלנו יש כלוב של חיות דמיוניות. כי מי שמפחד מביקורת, אז הוא יכול לומר, אז מה? זה חיה שאני המצאתי, וקוראים לה כך וכך, ואני רוצה שזה תהיה כך. תמיד מקום לדברים שהם לא מוגדרים ולא סגורים, כי אחרת אנחנו עושים עוול למי שפחות יודע, או פחות מצליח, או קצת חסר ביטחון. מקסים. את רוצה שאני אמשיך? אז אני יכולה להמשיך. כן, בטח. אז אני יכולה להמשיך, בשמחה. למשל, אחד הדברים המאוד טובים שיש לנו היום, זה הבינה המלאכותית. מי שרוצה, אפשר גם בלי בכלל הראשונים, לא השתמשתי במחשב בזמן החופשות של הילדים פה, אבל בגלל שאני עוסקת בנכדים ורואה ילדים שמתקשים גם להתנסח, גם לקרוא, אז יש פטנט מצוין. כותבים בבינה המלאכותית איזה דף צביעה אתה רוצה, ומדפיסים לילד את הדף צביעה שהוא רוצה. זה בכלל לא פשוט, כי בהתחלה הילדים אומרים, תעשי לי דף צביעה של כדורגל. נו, אני עושה לו, אני מראה לו מה יוצא עליו. הוא אומר לי, לא, אני לא רוצה רק כדורגל, אני רוצה משחק כדורגל. אני אומרת לו, סליחה, אבל אתה אמרת שאתה רוצה דף צביעה של כדורגל. אתה צריך להסביר לבינה מה אתה רוצה, המחשב הוא טמבל. אז הוא אומר, טוב, אני רוצה שהוא יצייר לי דף צביעה של משחק כדורגל שאני מנצח. רגע, איזה קבוצה, ולאט לאט הם לומדים לנסח, וזה הופך להיות ממש פרויקט מדהים, אחד עוזר לשני, תגיד לו איזה ילדים אתה רוצה שיהיה שם, תגיד לו מה אתה רוצה שהם יהיו לבושים, תגיד לו, ובסוף אנחנו כותבים, אנחנו המבוגרים כותבים, נא לייצר דף צביעה בשחור לבן, וממילא אנחנו מקבלים דף צביעה שמאפשר, וזה דף של הילד, הוא בחר בו, הוא ניסח אותו, והוא יכול לצבוע. אני מודה שאני יותר בעד ציורים חופשיים ופחות בעד ציורים לצביעה, אבל גם זו מיומנות שהיא חשובה. כן, נושא של צביעה בתוך גבולות זה מיומנות חשובה. וילדים לא תמיד יודעים, ויש לנו הזדמנות לתרגל על דף שהוא בעצמו בחר.
אז הנושא הזה הוא מאוד חשוב. את עוד בעצם אומרת, את בעצם אומרת שדרך את שוזרת את זה לכל אורך הדרך, שבעצם דרך הדברים האלה, הפעילויות הקטנות האלה שעושים במסגרת הקייטנה, אפשר ממש לייצר העצמה לילדים, או לחזק דברים שהם צריכים. כאילו, את ממש אומרת, גם המקום של, פה אמרת לעזור להם לנסח, ומקודם אמרת, ילד שמגיע קצת חסר ביטחון, והוא לאט לאט רוכש את הביטחון. את ממש אומרת שהקייטנה הזאת, המפגש המשפחתי הזה, הוא יכול להיות מקום שאנחנו מייצרים בו מקום של חוסן וביטחון, שהנכדים מקבלים מקום בטוח כזה, ודרכו הם מאוד חשוב, מתפתחים. הערך המוסף מאוד חשוב, מאוד חשוב. אם יש לנו מגוון גילאים, ואנחנו רוצים להיעזר בהם, כי אמרנו, לנו כבר אין כוח לנהל את הכל, אז בהחלט נותנים אחריויות. אפשר לדבר עם אחד הנכדים או הילדים על הסיפור הזה של דפי צביעה, ולהסביר לו מה הרעיון, והוא לוקח אחריות, ילד באים אליו, והוא עוזר להם לנסח מה הם רוצים. לא הכל תלוי באחד. ילד שני שהוא מוכן יותר, יש לו רעיונות ביצירה וכן הלאה, יושב ליד שולחן היצירה ויכול לעזור, הוא לא צריך להיות מדריך, אבל הוא מנהל, הוא אחראי על שולחן היצירה, הוא מדי פעם יאסוף את הדפים, אמרנו שכל הזמן צריך להיות שם נקי ונעים כדי שירצו לבוא, לרגע לא נורא, אבל לא יעבור יותר משעה והשולחן יהיה מלא שמטס, לא, דפים קרועים, לא נעים, לא נעים. אז הילד שאחראי, ואפשר להתחלף כל שעה אחראי ילד יותר מבוגר אחד, מי שבא לו כרגע, והוא אוסף את הדפים, והוא זורק את היתרה, ואז השולחן יפה, וגם נתנו אחריות, וגם העצמנו ילד שהוא רוצה להיות מדריך ואין לו הזדמנות. אז זאת ההזדמנות שלו לעזור לנו. גם דיברנו על הנושא של פרויקטים גדולים, אז אני מציעה לכם, ובהתחלה דיברנו על משחקים, אז הנה יש לנו פה שילוב של שני הדברים. אפשר לבקש מהילדים ביצירה שהם יכינו משחקים למפגש של הערב. מה זאת אומרת? למשל, אם יש לנו תבניות ביצים, אחד הילדים יכול להכין בשולחן יצירה תבנית מאוד ססגונית עם מספרים על כל איך שהוא רוצה, ובערב הוא ינהל את המשחק, הוא יעמיד את התבנית בקצה החדר, כל הילדים שרוצים להשתתף יעמדו בטור במרחק של כמה מטר שהוא רוצה, הוא ייתן להם ביד כדור או זוג ארבעים מקופלות או מה שיש לכם, והם מנסים לקלוע לסל שנמצא לתבנית הביצים, ולפי המספר שהוא כתב הם יקבלו נקודות, ועל הלוח המחיק ירשמו את הנקודות או בנייר, ירשמו את הנקודות ויראו למי יש הכי הרבה נקודות, מי קלע הכי טוב לסל. אבל הוא עשה את זה הבוקר בשולחן היצירה, ולא הכנו את זה לפני הקייטנה כדי שיהיה מוכן. וכן הלאה, עוד רעיונות שילדים יכולים להכין משחקים, שבמפגש אחר כך, או שהם יארגנו, אני גמרתי, מי רוצה לבוא לשחק איתי, והוא יארגן 5 ילדים והם ישחקו, והם יחזרו חזרה ליצירה, ואז יהיה להם כבר השראה ליצירת עוד משחקים, כי הם הבינו שכולם שמחים והם משחקים איתם, אז הם יכולים לייצר עוד. דיברנו על משהו מתמשך, כמו גן החיות מהפלסטלינה, אז תחשבו כל אחד מה מתאים לו בסביבה שלו, אבל אם יש לכם גינה מאוד יפה ויצירתי לייצר דחלילים מגרוטאות, אמרנו לאסוף, אז תכתבו לאסוף את הדליים של המגבונים, הדליים של המגבונים העגולים האלה הגדולים, ולאסוף מה שאתם רוצים, בדים וכובעים ישנים ותיק ישן וכן הלאה, ולייצר דחליל. לייצר דחליל זה משימה, גם לייצג אותו אחר כך, זה משימה בפני עצמה. אבל, או לא רק דחלילים, לייצר קישוטים לגינה. אפשר לקחת קופסאות שימורים, ולצבוע אותם ולחבר אותם, ולייצר מין דמויות שתעמודנה בגינה או במרפסת, צבעוניות ומרשרשות ומקשקשות, אם יש עוד דיסקים למי שיש לו דיסקים, זה מאוד יפה לתלות אותם בכל מקום, גם מי שאין לו גינה יכול על מרפסת או בחלון או בכניסה הביתה. ראיתי פעם שלוקחים בקבוקים של 1.5 ליטר, גוזרים אותם לחצי בערך כזה, ואז עושים הם צורה של פרח, פותחים את מה שקרוב לפייה, מייצרים כמו פרח, ואז צובעים את זה, ועושים את זה. ממש, ואם תפתחו פינטרסט ותכתבו פרחים מבקבוקים, מיליון רעיונות, וזה פרויקטים מתמשכים.
דרך אגב, אחד הקייטנות פה, עד היום הוא נמצא פה למרות שכבר עברו 3-4 שנים, יש תקופות שזה מוזנח יותר, יש תקופות שמטופח יותר, בקיץ אני שוב אצטרך לטפח עם הילדים. עשינו גינה של הנכדים, אספנו צמיגים, זה היה פרויקט, הבאנו מאיזה פנצ'ריה ברכבים כמה צמיגים, קנינו שק אדמה, ושתילים, הכל בשקל כזה, לא השקענו במי יודע מה, לקחת שתילים, והילדים צבעו אותם עם שפריץ צבע, את הגלגלים, ושתלו את הפרחים, ועכשיו זה אחריותם, הם יבואו בקייטנה הקיץ, שלא יתלוננו. מה שלא מטופח צריך לטפח, אז טוב, זה שוב הזדמנות, אבל הם מאוד גאים בגינה שלהם, ב5-6 צמיגים האלה, וגם לנו זה מאוד הוסיף לבית, אין ספק, פתאום יש שטח מטופח. אז זה פרויקטים שכדאי ממש דווקא לנסות למצוא פרויקטים שאפשר לעשות אותם לאורך זמן ולשתף כמה וכמה ילדים ביחד. אני חושבת שעד כאן ככה רעיונות של זה עקרונות, עכשיו תלכו עם זה ותתחילו לעוף על רעיונות. מקסים, שזה בעיקר מחזיר אותנו לפשטות, למקום הזה שהדבר הכי חשוב זה המפגש, גם המקום הזה של הרבה יצירתיות, ובעצם ילדים גם מגלים יצירתיות כשהם פעילים, לא כשהם יושבים על הספה ומחכים שמישהו יבדר אותם ויעשה להם, ייתן להם... ממש, ותאמינו, זה יהיה לא פשוט, כי הם צריכים להתנתק מהמסכים, אבל אם זה יחזור על עצמו, ותשימו שם דברים מאוד יפים ונקיים ומסודרים, נגיד תקנו 5 קופסאות פלסטיק, או 5 נספגים, שקופים, מאוד חשוב, שיראו מה יש בפנים. תשימו מגוון של צבעים, תשימו ניירות זוהרים, כן, שווה להשקיע בזה, תשימו מדבקות יפות, אתם תראו שהילדים נמשכים עוד יום, עוד יום, בסוף הם יגיעו לשם. מקסים. יש לך רעיונות ככה, התייחסות למה שקשור לנסיעות באמת? מאוד, אבל עוד רעיון אחד לקודם, שכחתי לפרויקט גדול, תקשיבו, זה משהו שוס לא נורמלי. לא נורמלי. לכו לצרכניה, אם יש לכם מקום, אבל לא נורא, מקסימום אפשר אחרי יומיים לפנות את זה מהבית. תיקחו המון קרטונים, המון ארגזים, בכל הצורות, בכל הגדלים, בכל הצבעים, בכל הצורות. ותנו לילדים כמה שיותר מחברים, ותנו להם לבנות מה שהם יחליטו. עיר, כפר, טירה, מה שהם רוצים. מבצר עם מספריים וסכין חיתוך, ודבק נייר, וכל מיני כאלה אביזרי חיבור. הילדים יבנו מבנה שהם יכולים להיכנס אליו. מבנה ענק, כן, זה תופס מקום, אבל אפשר גם בחצר, אפשר גם על השביל. לבנות, וזה מתפתח, ואפשר לתת להם אחר כך צבעי גואש, או שפריצים, והם יצבעו את הטירה שלהם, או את המבצר שלהם, וזה יכול להפוך להיות אזור משחק אחר כך. ופה צריכים עזרה של גדולים, אז אפשר בהחלט להגיד לגדולים, תקשיבו, תהיו שם בשבילם. זה לא, להיות בנאי זה וואחד הכשרה, זה לא ילד קטן. אז ביחד באמת לבנות, וזה הופך, זה הצלחה מובטחת. עיר מקרטונים, מבוגרים כילדים נשאבים לעניין הזה, וזה מקסים. אפשר לנסות לבנות את ירושלים, או את, לא יודעת, אבל אפשר להגיע עם זה רבות. טוב, נעבור לטיולים. כן, אז את צודקת, בחופש אנחנו מאוד, נגיד לשמחתנו לצערנו, אנחנו נוסעים ומבלים הרבה באוטו. והילדים מתחילים לריב ככה, כי צפוף לי, כמה שתתנו להם אוטו יותר גדול, הם יריבו יותר, כי אין לי מקום, והוא דוחף אותי, והוא נוגע בי, ומשעמם לי, ומתי מגיעים, ואני רעב, אז אפשר לפתור את הבעיה ולתת לכל אחד מסך ביד, ובעיניי זה הפספוס הכי גדול שיכול להיות. משימה ראשונה, נכנסים לאוטו, כל המסכים סגורים, קבועים, אפילו אסור להכניס אותם פנימה, תשאירו אותם בבגאז', אני לא יכול לעצור עכשיו ולפתוח. מאוד חשוב לנצל את הנסיעה, אבל מצד שני לא להגיע להתעייפות גדולה. זאת אומרת, אם ניכנס לאיזשהו ריטואל של משחקים, או פעילויות שהילדים אוהבים, אז אתם תראו שבסוף זה רץ לבד, לא צריכים אתכם. למשל, אחד המשחקים הכי פופולריים בנסיעה,
שמאוד מאוד מאוד חשוב ללמד את הילדים לשחק אותם קטנים כגדולים, זה על מה או על מי אני חושב. וילדים, אני אומרת לכם בדוק, מגיל 3 ומעלה יכולים לשתף עם העניין הזה פעולה. למשל, מותר לי כמובן לזה שבחר, מותר לענות רק בכן ולא, ולכל האחרים מותר לשאול כמה שאלות שהם רוצים, אנחנו רוצים שזה יימשך כל הדרך, אז בואו לא נגביל ב-21 שאלות, אבל אני עונה רק בכן ולא, ואסור לנחש את שם הדבר אם אתה לא בטוח ב100% שזה נכון. מותר לך רק 3 פעמים להגיד שם של דבר ספציפי, או מישהו ספציפי. אם לא, הרסת. למשל, אני חושב על משהו ואתה מתחיל לשאול אותי, האם זה חי, האם זה צומח, האם זה חי? כן, אמרתי שזה חי. אמרתי שזה חי, אז האם הוא חי עדיין, או שהוא כבר לא חי, הוא היה חי. אני אומרת, לא, הוא חי עדיין, הוא נמצא בעולמנו, ברוך השם. כן, האם הוא חי באזור שבו אנחנו גרים, האם הוא שייך למשפחה, האם הוא גדול, האם הוא קטן, האם הוא בן, האם הוא בת, מיליון שאלות. תקשיבו, ילדים לא יודעים לשאול שאלות, להתייחס לקטגוריות, גם ילדים מבוגרים, גם מבוגרים, מתקשים, וזה מאוד מוצלח, תקשיבו, מגיעים לרמות גבוהות של ניחושים ושל שאלות, ומתפתחים עם זה, וזה משחק שהילדים, רק מישהו שואל, וכבר אנחנו רצים עם זה, פעם, פעמיים, 3 אתם מעורבים, אחר כך אתם יכולים להניח והם ממשיכים לבד. אז זה משחק מאוד מאוד משמעותי. עוד משחקי דרך, זה אחד נותן רמזים, הוא יכול לתת הפוך על הפוך, זה דומה למה שאמרנו קודם, אבל אני נותן רמזים, ונראה מי הראשון שמחזיק בראש שלו את כל הרמזים שלי, וראשון יודע מה זה. למשל אני מתחילה להגיד, אני חושבת על בת, דרך אגב זה יכול להקדים את המשחק הקודם, אז זה עוזר בלשאול שאלות, כי מתחילים להקשיב לרמזים. אני חושבת על בת, היא שייכת למשפחה, היא לא גרה בארץ, ולאט לאט, הראשון שצועק את השם, קיבלת נקודה. עכשיו אני מתחילה לעשות משהו יותר קשה. אני חושבת על משהו שנמצא במטבח. הוא שייך לארון החלבי. אנחנו אוהבים להוציא אותו בשבת. הנה, הראשון שענה, ממילא אחר כך כשנשחק את כן לא, יהיה להם כבר רעיונות לשאלות, וכן הלאה וכן הלאה. משחק נוסף של מאוד מוצלח לדרך, היינו משחקים עם אבא שלי בערב שבת, שהלכנו מהבית של סבתא, שאצלה אכלנו הביתה. כל הדרך היינו 4 ילדים קטנים, מתחת לגיל 8. כל הדרך היינו משחקים משחקי מילים. וידענו, כבר התרגלנו, רק אבא אמר מר, ואחר אמר רם, והשלישית, האות האחרונה היא האות הראשונה של המילה הבאה. אפשר להגביל את זה למילים של 3 אותיות, אפשר לא להגביל את זה בכלל, אפשר להחליט מה שרוצים להחליט, אבל זה הולך נורא טוב. הרצל, לוריה, הר, רחובות, תרנגול, אפשר להחליט שעושים רק שמות של בעלי חיים. אז אני מתחילה. אני אומרת שם של בעל חיים, הבא בתור אומר שם של בעל, את שלי ואת הבעל חיים שלו. למשל, את אמרת דוב, אז אני צריכה להגיד דוב וכבשה. השלישי אומר דוב, כבשה, כלב. הרביעי אומר דוב, כבשה, כלב. זה משחק אחר. משחק זיכרון שמתפתח. הוא דורש את כולם להקשבה. עברנו ממשחק מילים של מה נגמר, מה נסגר, מה מתחיל, למשחק זיכרון כזה של מתפתח. זה הזכיר לי, אני אסוציאטיבית. אם מדברים על משחק זיכרון, אז יש משחק כזה מובנה שכתוב הלכתי לשוק וקניתי. יש משחק קלפים כזה, אבל אפשר בעל פה. הלכתי לשוק וקניתי בקבוק. אז השני אומר הלכת לשוק וקנית בקבוק ועוגיות, והרביעי אומר הלכתי לשוק וקניתי בקבוק ועוגיות, ואני כבר לא זוכרת. לא זוכרים, מחליטים על הכללים. מה אתם אומרים? מי שלא זוכר יוצא מהמשחק, או מי שלא זוכר יש לו נקודה. ומחליטים על הכללים, אין נכון ולא נכון, יש מה שמתאים לנו הפעם. גם זה דבר שחשוב להרגיל ילדים. מי שכתב את המשחק הוא לא יותר חכם מאיתנו, הוא פשוט יותר מנוסה. אז אנחנו עכשיו נתנסה בלקבוע כללים. בואו נחליט מה עושים.
האם הכלל היום הוא שמי שאין לו רעיון אז הוא יוצא, האם מי שלא זכר הוא עוזר, תחליטו מה שתחליטו, אבל המשחק הזה של המצטבר הזה מאוד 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 חשוב לפתח את הזיכרון של הילדים. יש לך רעיון להתמודדות עם הנכדים כשהם ככה לא יודעים להפסיד, כשלא נעים להם עם הכללים שקבעת? למי אין נכדים שלא יודעים להפסיד? הבעיה היא שיש להם סבתא שלא יודעת להפסיד. כשאני רואה שאני מפסידה, אני יכולה להפוך את הלוח. כן, כן, זאת בעיה קשה. אז טוב, אז צריך להיות יצירתיים. כדי ללמד ילדים להפסיד, א', אפשר להגיד לילד המפסיד, אתה יודע מה? אתה קובע עכשיו את הכללים של המשחק. מה שאתה קובע, אנחנו הולכים איתך. למשל, אנחנו במשחק בדרך, והוא חושש שהוא לא יזכור, אז הוא קובע כללים. מותר להגיד את האות הראשונה, את הצליל הראשון של המילה. יופי, איזה רעיון מעולה יש לך. יאללה, אתה לא זוכר? מי אומר לו את האות הראשונה? זה היה הכלל. הכלל היה שאומרים את האות הראשונה, שנותנים רמז. דווקא מי שמפסיד, או מי שלא רוצה לשחק כי הוא חושש, עכשיו משחק שאתה קובע את הכללים שלו. ויש סיכוי שהפעם. דבר שני, מאוד מאוד לדבר על זה שלא נעים לאף אחד להפסיד. לדבר על זה, להמליל את זה, לשים את זה על השולחן. אבל מכיוון שאנחנו משחקים הרבה פעמים, אז לפעמים זה מפסיד, ולפעמים לדבר על זה, להמליל, לתת לזה מקום. לא להגיד, אתה עוד פעם לא יודע להפסיד, אתה לא אוהב כי אתה לא אוהב להפסיד. לתת לזה מקום, כי זה לגיטימי, זה נורמלי, זה טבעי. בדרך אגב, מעניין לשאול אותם. תגידו, מה נעשה כשאנחנו לא אוהבים להפסיד? אז מה נעשה? תנו רעיונות, עכשיו אנחנו רוצים לשחק את המשחק הזה והזה, ואני, האמת, לא רוצה לשחק איתכם, כי כשאני מפסידה, אני משחקת איתם שש, ואני מפסידה, אז אני אומרת להם, לא בא לי, אחר כך אני מפסידה, אתם מנצחים אותי, אז הם אומרים, יש להם רעיון, הרעיון הקבוע, אם סבתא לשחק, זה השש בשאפור הערבי, או אני לא יודעת שקוראים לו שהופכים, פתאום מחליטים שהופכים את הלוח, אז מי שהיה כמעט ניצח, עכשיו הוא אצלי הכלים שלו, אז עכשיו אני עשויה לנצח, לא בטוח, אולי שוב תהיה איזה סימן של הפסקה ונחליף עוד פעם. אז להיות יצירתיים ולחשוב על רעיונות מה עושים למי שלא אוהב להפסיד, לכולנו, כי אף אחד מאיתנו לא אוהב להפסיד. אז מה עושים כשמפסידים? נגיד אתה צובר נקודות, ומי שיש לו הכי הרבה נקודות הוא הראשון פעם הבאה. דווקא הפוך על הפוך. רק שלא ינסו להפסיד, כי זה פחות כבר. מה עוד? טוב, מה עוד משחקי דרך? אז אמרנו על המשחקי מילים, עוד משחק מילים מאוד יפה ופשוט, זה אני חושבת על להתחיל לתת רמזים. אני חושב על שם של משהו, לא רוצה להקל עליכם, אני חושב על שם של משהו שהוא מתחיל באות הזאת, והוא מסתיים באות הזאת, והוא משמש ילדים בגיל הזה, ואפשר להתחיל לתת רמזים, ואז זה שווה לכל נפש, זה שווה לכל נפש, כי הקטנים ייתנו רמזים יותר פשוטים, יותר ברורים, ויהיה לנו יותר קל, והגדולים קצת יותר יסבכו אותנו, אבל זה מעשיר מאוד את השפה, וזה מאוד יפה, וזה מאוד חשוב, כי בסופו של דבר מי מאיתנו לא רוצה להשאיר את השפה של ילדים. דבר נוסף שאפשר לעשות בדרך, זה להחליט מה כל אחד סופר. מחליטים ומצהירים. אני מסתכל על השעון עכשיו, 7 דקות. כל אחד מחליט מה הוא סופר, ואנחנו מחליטים מה הקריטריון להצלחה. נגיד מי סופר הכי הרבה, או מי יהיה הכי מעט, או מי יהיה הכי, לא יודעת מה כרגע, אין לי רעיון, אבל נגיד הכי הרבה, אנחנו מחליטים מה יהיה הכי הרבה. אז אחד אומר, מסתכל ימינה שמאלה, אומר אני סופר תמרורים. השני אומר אני סופר מכוניות לבנות. השלישי אומר אני סופר מסעיות. הרביעי אומר אני סופר אנשים, או לא יודע, תלוי מה יש בסביבה. עכשיו לא, צריך להחליט ביחד עם הקטגוריות, זו החלטה בינינו, זו החלטה מוסכמת, אין נכון ולא נכון. נגיד אחד אומר אני סופר מכוניות, אומרים לו מה, מכוניות יש פה מיליון, תצטמצם לקטגוריה מסוימת, בסדר, אני מסעיות, או אני מכוניות בצבע לא לבן, או אני מכוניות כחולות, בסדר, אפשר לדון בעניין, אבל כשמגיעים לעמק השווה, שקט מתחילים לספור.
אפשר לתת לכל אחד רעיונות איך אני אספור, אין לנו פה ניירות, עפרונות, כדאי להצטייד, אבל נגיד שאין לנו. אז איך נספור? אני אשים סימן כזה, אני אשים סימן אחר, אבל עכשיו יש לנו 7 דקות שקט. כולם עסוקים בלספור, ויש, מצאתי, הערות כאלה, אבל כנראה שהמריבות כבר לא יהיו, וזה יעביר לנו עוד 7 דקות מהנסיעה, וזה בהחלט מעניין, גם הדיון קודם, וגם עכשיו, על אותו משקל, מאוד מעניין לעשות אומדן. בואו ננסה לבדוק מי הכי קרוב לתשובה, נגיד כמה מסעיות נראה מעכשיו עד צומת סגולה. ואנחנו כותבים, הוא אמר 16, ההוא אמר 9, ההוא אמר 2, ההוא אמר מה פתאום, זה לא מקום של מסעיות, זה אוטוסטרדה, לא, אין סיכוי, ואנחנו מחליטים עד צומת סגולה עכשיו לספור מסעיות. ונראה מי הכי קרוב, מי היה הכי קרוב. למה חשבת? ואפשר לדון על זה, אם יש לכם סבלנות, למה אמרת שלא נמצא פה מסעיות? אז הוא יגיד, כי מה זה אוטוסטרדה, אין פה מסעיות. השני יגיד, אני חשבתי שיהיה מעט, בגלל שזה שעה של אחרי צהריים, וזה לא שעה שמסעיות נוסעות. זה מפתח חשיבה, זה מפתח עומק של שיח. לא רק כן, לא, שחור לבן. בואו נחשוב למה. אם בראש לכם, ואם לא, גם סתם לקלוע ולהגיד כמה העברתם זמן, נתתם לילדים התבוננות, נתתם להם סיבה להיות רגועים, גם זה הרווחתם, נכון? אז בהחלט אפשר גם דבר כזה לעשות. אמרנו ודיברנו קודם על הנושא של רצף, נכון? יצאנו לטיול ולקחנו, אז פה אפשר להגיד כל מיני דברים. נגיד, זה דומה למה שאמרנו קודם, אבל הפעם אנחנו אומרים, יצאנו לטיול ולקחנו איתנו ילדים. לקחנו איתנו את רותי. השני אומר, לקחנו את יוסי ואת רותי. השלישי אומר, לקחנו מהסוף. את רותי ויוסי, לקחנו את רותי ויוסי ויורם. הרביעי אומר, לקחנו את רותי ויוסי ויורם וחיים. הרביעי אומר, באותו דבר עם בעלי חיים, יצאנו לטיול ולקחנו ג'ירפה, וזה קצת מצחיק, ולקחנו ג'ירפה ודינוזאור, והשלישי אומר, לקחנו איתנו ג'ירפה ודינוזאור ואריה, והרביעי אומר פיל, וככה זה משחק מאוד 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 חשוב לפיתוח הדמיון והזיכרון, בשיתוף פעולה והקשבה ומיליון דברים נוספים, ואל תפספסו, מספיק שתזרקו רעיון הנהג או אשתו שיושבת לידו או ההפך בעלה אחורה, ואתם תראו שהילדים מתרגלים לשחק את הדרך. כל כך חשוב שהם לא יהיו תקועים במסכים, אלא בדברים שמסיחים את דעתם. מצד שני גם תסתכלו ימינה-שמאלה. מי מוצא ימינה-שמאלה משהו באות א'? עברנו קילומטר, עוד לא בצעו, לא נורא, תשתקו, חכו בסבלנות, עד שלמישהו יהיה משהו באות א'. או אפשר את אותו משחק לעשות שהם כמה שיותר להעביר אליהם את האחריות. אז כמו שאומרים, א', וממשיכים להגיד בלב, ב', ג', ד', ה', מי שעוצר אומר סטופ, באיזה אות עצרת? רייש, יופי. מי מוצא בסביבה עכשיו משהו שמתחיל ברייש? קלי קלות, רמזור. טוב, יופי, ממשיכים. א', ב', ג', ד', עצרת. פ', מי מוצא משהו שמתחיל בפ'? זה מעביר את הדרך בצורה מדהימה, ושווה לכל נפש, מקטנים ועד גדולים, וזה מצוין. נראה לי שפחות או יותר, זה מה שחשבתי עליו, אבל העברתם כבר דרך ארוכה. מקסים. את רוצה להגיד עוד משהו, שאני אוסיף עוד כמה רעיונות שככה חשבתי עליהם תוך כדי? בואי תגידי, ואני אחשוב בינתיים על מה עוד לא אמרנו. טוב, אז אני רוצה להוסיף עוד כמה רעיונות של ככה משחקי ילדות שאפשר לשחק אותם, שהם סתם דברים שזכורים לי כרעיונות מאוד כיפים, גם בתור ילדה, וגם אני חושבת שעם הילדים שלי זה היה הרבה פעמים כיף. גם לקנות רובי מים, ולעשות תחרות, אפשר לעשות תחרות של כיבוי נרות. אפשר לעשות ככה שורה של נרות, וכל אחד צריך לחבות ולראות מי מחבר ראשון. עם רובי מים גם אפשר לעשות תחרות שמשפריצים אחד על השני, שזה קצת יותר מאתגר, וזה צריך גם יום חם, וגם שיהיה בגדים להחליף, אבל זה יכול להיות נורא כיף. גם לנפח בלונים ולמלא אותם במים, ולזרוק אחד על השני, ולעשות משחקים כאלה של יומיים, מה שנקרא. אפשר גם לתת לילדים, לנכדים, לתת להם איזשהו סכום של כסף,
ולהגיד להם, היום אתם אחראים על הארוחת צהריים, יש לכם איקס כסף, לכו למכולת, לסופר, תבחרו מה מכינים, תתכננו מה אוכלים, אתם אחראים מאלף עד תף, אם אתם רוצים עזרה אנחנו פה כדי לעזור לכם, אבל אתם אחראים לארגן, אז צריך גם רשימה וגם כמות, וגם לראות שזה מתכנס לכסף. אני רוצה להתפרץ לך כל הרעיון הנהדר שלך, ובואי נקרא לזה בשם, בואו נעשה מאסטר שף. מהמם. מאסטר שף מחלקים בין הילדים בצורה זו או אחרת, איך שתחליטו מי אחראי על מנות אחרונות או על מנה אחרונה, שתי קבוצות, תלוי במספר הילדים שיש, מספר הקבוצות. בואו נעשה מאסטר שף, אחד אחראי על המנה הראשונה, אחד אחראי על הסלט, אחד אחראי בוחרים, מגרילים, מה שתחליטו, יש תקציב מסוים לקניות, מסוים מאוד, לא צריך להשתולל. ומתכנסים, יש לנו שעתיים להכנת המאסטר שף, ואז מביאים איזה סבא או מישהו שיהיה בצוות של השופטים, כמובן שהאוכל פרוס על השולחן בצורה מאוד יפה ואסתטית, בסוף כולם יקבלו אוכל, אנחנו נותנים להם אפשרות לעשות כמות לא קטנה, כדי שכולם יוכלו לאכול את ארוחת הערב, או הצהריים, או מה שלא החלטנו, ומתחילים להסביר ולטעום, והצוות השיפוטי קובע מי זכה בכמה נקודות, ואפשר להיות מאוד נחמדים. אני נותן על הצורה, על הצבע, על הטעם, על היחסים בין הקבוצה, הצוות שיפוט עובר כל הזמן, ורואה את התהליך. ומאסטר שף זה משחק מדהים לקייטנה משפחתית. נכון. אז אני אוסיף, אפרופו אוכל, אני אוסיף שאם אתם אוהבים, ובקטע שלכם לעשות מדורה ושירים, לא יודעת, איזה פעילויות מסביב למדורה, אז אפשר לעשות מטפונס, שאתם לוקחים נייר כסף, שמים בפנים נייר פרגמנט, ובתוכו שמים עוף עם תבלינים וכל מיני כאלה, זורקים לתוך הדבר הזה מלא מלא תבלינים, בצל, תבלינים ושמן וכולי, סוגרים, נותנים לזה שעה, שעתיים, 3 בתוך המדורה, וזה נורא טעים, ילדים ממש אוהבים את זה. גם אפשר להכין לקייטנה בהתחלה, אפשר להכין שלט. ברוכים הבאים לקייטנה שלנו, או כל מיני דברים, ילדים שהם יצירתיים, זה יכול מאוד מאוד להעסיק אותם, זה למלא שטחים, זה עם גואש, יכול להיות עם טושים, עם גואש, עם דבקים, מדבקות, מה שתחליטו שמתאים לכם. ועוד משהו אחד שהוא פעילות שאני חושבת שיכולה מאוד להתאים, במיוחד לבנות, יש במקס הרבה מאוד מארזים שאפשר להכין איתם שרשראות, צמידים, חרוזים כאלה מאוד מאוד יפים. יש דברים כאלה שמגיעים ממש במארז, אפילו עם המספריים ועם החוט דיג, ויש אפשר לקנות אם אתם רוצים הרבה יותר סוגים ודברים, רק שיהיה לכם גם את ברח לי אני רוצה לעצור אותך פה ולהתחבר אלייך. כן. הסיפור, אנחנו משתדלים להקפיד, לא תמיד מצליחים, שתמיד בקייטנה לא נחשוב רק על עצמנו, אלא גם על מישהו אחר. אז למשל, אם אתם נותנים להכין שרשראות או משהו, בואו נרד לבית אבות, למוסד של ילדים נכים, למישהו, לחיילים בעמדה הקרובה, ונשמח אותם. אז אם עשינו, נגיד, מבצע אפייה של עוגיות, או משהו כזה, כולם יציירו ציורים, יכתבו ברכות גדולים וקטנים, ונלך לתת את זה לחיילים במקום הסבור. אם הכנו משהו להכין, ולתת, לשמח אחרים. כי הקייטנה מאוד משמחת אותנו, והמפגש המשפחתי הוא נפלא. חשוב שנרגיל את הילדים לחשוב גם על האחר. אני רוצה להגיד לך על עוד פעילות שאנחנו עושים בקייטנות משפחתיות, והולכת נפלא, זה יורדים יום אחד לסטוק, לאיזה סטוק גדול כזה. עם כל הנכדים? עם כל הנכדים, מתפשטים לסטוק, בלי עין הרע, כן, הרבה רכבים והרבה בלגן זה יוצר, אבל כל אחד יש לו 5 שקלים, תלוי כמה אנחנו נדיבים באותה שנה, אפשר גם ב5 שקלים, הוא צריך לקנות משהו למישהו אחר שיוצא לו בהגרלה, ולברך אותו. הסיפור הברכה דרך הזה. הרבה פעמים קונים שיהיה לך לשנה החדשה, יכולים לכתיבת דברים טובים רק, ולהצלחה במבחנים, ספל שתמיד יהיה לך כוס קפה על הבוקר, כי יודעים שהוא אוהב מאוד. אפשר ב5 שקלים בסטוקים לקנות יופי של מתנות, וזה פעילות, אתה חוזרים הביתה עם המתנות וכותבים את הברכות, וזה חשיבה על האחר, ואולי אני יכול לקנות גם לעצמי, אנחנו אומרים לא, זה מסיבת נתינה לאחר. גם פה הקטע הזה שהוא מאוד מאוד יפה ביחסים ביניהם, מה שאנחנו מאוד אוהבים לעשות בקייטנות המשפחתיות זה ערב כישרונות צעירים,
לפעמים זה עלול להיות מאוד ארוך, אז אפשר לחלק את זה לשני ערבים או לפעמיים, זה עלול להיות מאוד ארוך, אז אנחנו גם מגבילים בזמן. הכישרון צעיר צריך להיות בשתי דקות, 2.5 דקות, לא צריך יותר מזה. יש לנו נגנים, אז נגנים אפשר לתת ביחד בסוף, לעשות איזה קטע נגינה משותף. אבל כישרונות צעירים זה אחד יכול לעשות איזשהו קסם שהוא יודע לעשות, והשני יכול להציג איזה ציור מיוחד ולספר עליו שהוא צייר וכן הלאה. אבל כישרונות צעירים זה וואחד אירוע שילדים מאוד אוהבים אותו. אני רוצה להוסיף עוד משהו אחד לנסיעה שמאוד אהבנו, ואז, לא, אני אגמור קודם כל עם זה. אמרנו שאנחנו עושים מאסטר שף, נכון, אמרנו. אז הנושא של האומדן לדרך, אומדן זה מיומנות שהיא מטופחת וצריך לטפח אותה אצל ילדים, ולא לכולנו יש אותה. איך מטפחים אומדן? אנחנו נוסעים בדרך, ואנחנו אומרים, תגידו, מה אתם חושבים, כמה רמזורים, או כמה עמודי חשמל, או כמה מכוניות אדומות, או כמה מסעיות, נראה עד שנגיע לעוד מקום זה וזה, לסבתא, עד שנגיע לדוד שאנחנו נוסעים אליו וכן הלאה, ומתחילים לספור הילדים, כל אחד אומר, ואנחנו רושמים מה היה האומדן של כל אחד, ואז מנסים לאמוד, וילדים, הנושא של אומדן הוא נושא מתפתח, הערכת אומדן, ומאוד חשוב לטפח אותו, אם לא נטפח אותו, לא נפתח אותו, אם לא נפתח אותו, גם לא יהיה להם. אז זו הזדמנות נהדרת לפתח אומדן בדרכים, לחשוב על... מקסים. אני אוסיף עוד כמה משחקים שילדים אוהבים, ובאופן כללי, סתם משחקים שמהניסיון שלי, זה גם קטן, שילדים מאוד מאוד גדולים, מאוד מאוד אוהבים הרבה פעמים. טאקי זה משחק שנוח לקחת אותו, והוא משחק כזה נוסטלגי, וכולם אוהבים אותו, גם ילדים, גם מבוגרים. זה משחק שהוא פשוט להבנה, וכיף לשחק אותו, אפשר לשחק אותו בכל מקום. גם רמי קוב זה משחק מעולה. גם מלחמה, שזה גם משחק של קלפים, שנורא פשוט, וגם לילדים יש כל מיני רעיונות לדברים שאני כבר לא זוכרת את השמות שלהם בקלפים, אבל זה גם. ואליאס, שזה משחק שבשנה האחרונה, שנתיים האחרונות ככה יצא, אז יש לו גם גרסה של מבוגרים, שהיא מילים שאתה צריך להגדיר ומתחרים בקבוצות. יש גם את הגרסה של ארץ ישראל, שלי אין אותה, אבל אני מניחה שהיא מוצלחת, ויש גרסה לילדים, שהיא בעצם גרסה מצוירת, שזה מאפשר לילדים הקטנים להיות שותפים, וזה מתוק לראות איך ילדים קטנים מסוגלים להגדיר באליאס, דברים שכאילו ברגע שהם מגדירים והמבוגרים יודעים לענות, זה וואו בשבילם, זה ממש ממש בונה להם את הביטחון העצמי. אז זה משחק שבעיניי כדאי שיהיה לכם בבית, גם הגרסה של המבוגרים וגם הגרסה של הילדים. זהו. משהו אחרון לסיום, דפנה? כן, אני רוצה לומר שבסופו של דבר זה מעייף אותנו להכין ולהיות שם, אבל הסיפוק הוא עצום, לראות את הילדים אוהבים לשחק ביחד ולהביע את עצמם. אי אפשר לצפות שביום אחד פתאום הילדים יהיו חברים ויהיו קשרי משפחה נפלאים והכל ילך סבבה. כן, צריך להשקיע בזה, אבל זאת השקעה שמשתלמת. אני אומרת לכם, היום אני כבר במצב שיכולתי לקחת צעד אחורנית, הילדים שלי כבר, זהו, תפסו את מקומם, וגם פה להיות מאוד סבלניים. אני רוצה לתת לכם עצה לקראת הקיץ. לא לשפוט, לא להיות שיפוטיים, כי אנחנו לא הכל יודעים. נראה לנו שאנחנו יודעים הכל, אנחנו לא הכל יודעים. יכול להיות שזוג מסוים בקיץ הזה יותר קשה להם, מסיבות השמורות עימם. ויכול להיות אתן דוגמה אחת מצחיקה, שאפשר לראות, יכולנו לראות את התוצאות מיד בעיניים. אחת הצעירות לפני שהיא התחתנה, תמיד אמרה, מה, זה לא פייר, יש אחים שהבן זוג שלהם, אחיות שהבן זוג שלהם אף פעם לא מגיע, והוא לא נותן את עצמו, וצריך שכולם יבואו, וזה לא פייר שכולם מגיעים וכולם נותנים את עצמם. לא עברה שנה, שנתיים, הבחורה התחתנה, והייתה בלימודים גבוהים, ואופס, היה לה מבחן מיד אחרי, ובעלה הצעיר והמתוק אמר, חמודים, אני מתנצל בשם אשתי, אבל לא הרשיתי לה לבוא, היא חייבת ללמוד למבחן, בעזרת השם בקיץ הבא היא תהיה איתנו. והיא זאת שהיה לה קשה כשהייתה צעירה, כשלא כולם באים. אז לא להיות שיפוטיים, לבוא ברוח טובה ובשמחה, והשמחה משתלמת, הילדים מצפים למפגש המשפחתי, ולא להיכנס לתחושה לא נעימה, ותאמינו לי, יש לי במשפחה כאלה שמוצאים המון, בצד השני, במשפחות של הילדים, שמוצאים המון כסף על משפחה, וזה בסדר גמור, כל אחד מה שמתאים לו. אנחנו יותר בווייב של קומונרים, ולעשות דברים בשמחה, ומה שמצליחים, ומה שאני יכולה לתת לכם טיפ לסיום, מאוד מאוד מוצלח, שאחת הבנות שלי
הנחילה לנו בשנים האחרונות, זה בסיום המפגש המשפחתי, הקייטנה או הטיול או מה שלא יהיה, לעשות סבב תובנות. כל אחד עומד משפט שהוא רוצה, מה שהוא רוצה, משהו שהוא למד מהקייטנה, משהו שהוא רוצה להעיר על הקייטנה, משהו שהוא היה רוצה לשנה הבאה, משהו שהיה נעים לו, שלא היה נעים לו, הכל לגיטימי. ואנחנו מקשיבים, מהנהנים בראש ולא מגיבים. זכותו להגיד מה שהוא רוצה, לא מחיאות כפיים ולא התגלגלות בצחוק, לא, כדי שלא יהיה פה אי נעימויות. תודה, תודה, תודה. וכל אחד אומר את שלו, ואתה מסיק את המסקנות אם אתה רוצה, ואם לא, אז אתה עובר הלאה, והכל בסדר. ויכול להיות שיהיו ילדים שיגידו, היה לי לא נעים, התייחסו אליי לא יפה, ומישהו לקח את זה לליבו, ומישהו לא לקח את זה לתשומת ליבו, וזה זכותו להגיד את זה. ויש מישהו שיגיד, הייתי נורא רוצה שבשנה הבאה יהיה כך, ואם נצליח נעשה, ואם לא נצליח לא נעשה. הכל לגיטימי והכל מותר להגיד, וסיבוב כזה של סיכום תובנות, מוסיף ערך מוסף מאוד משמעותי למפגשי משפחה. מקסים, מקסים, מקסים. טוב, אז דפנה, תודה רבה. אני רוצה להודות לך גם על הזמן שהקדשת וגם על הרעיונות הנפלאים שנתת. אני ממש מרגישה שזה מחזיר אותנו לטעם של פעם, למקום הפשוט הזה, שהמשפחה היא מקור של חוסן, והכל הוא נורא פשוט, בלי המסכים ובלי המקום הזה של לעשות דרמות מדברים ולהוציא עליהם הרבה כסף, וגם מקום שמאוד מחבר את הילדים ליצירתיות שלהם ולכוחות שלהם ולאמונה שלהם במה שהם יכולים ויוצרים ועושים, והכל בפשטות כזאת. ואני רוצה להגיד לכל מי ששומע אותנו שבאמת אני יכולה לספר שאני לאחרונה יצא לי באיזשהו מפגש עם לקוחות לדבר על המקום הזה דיברנו על הנושא של השקעת כספים, ובאיזשהו שלב אמרתי להם, אם נשאר לכם קצת כל חודש, אתם לא חייבים לחפש איפה לחסוך, אתם פשוט יכולים לחשוב איפה אתם משקיעים את זה במשפחה שלכם, אתם יכולים לקחת מישהו לקפה, ואתם יכולים לקנות איזו מתנה קטנה, אפשר גם לחסוך, אבל בסוף, התשואה הכי טובה זה ההשקעה שלנו במשפחה. אז ממש לשים את זה כל הזמן לנגד העיניים, וכל הזמן להפוך את זה למטרה, כל אחד ברמה שמתאים לו, ובמה שעושה לו טוב, ובאיזונים שמתאימים, ויש שנה שיותר, ויש שנה שפחות, ויש תקופות שיותר, ויש תקופות שפחות, אבל כל הזמן לחשוב מה הייתי עושה גם ככה, ולעשות קצת יותר מזה, כדי שבאמת נזכה שהמשפחה שלנו תהיה מקור של חוסן וגאווה לנו, ולילדים ולנכדים. בעזרת השם. תודה רבה, ממש נהניתי מהדברים שלך, תודה. תודה רבה דפנה. תודה שהייתם איתי בפרק הזה. אני מקווה שהיה מעניין, ושיש משהו אחד קטן שאתם יכולים ליישם בעקבותיו. אהבתם את הפרק? שתפו עם מישהו אחד שזה יכול לעזור לו. להתראות בפרק הבא של גיל הכסף. כשמשקיעים במשפחה, מרוויחים הרבה יותר.